שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו רוצים להוסיף עוד VM kernel adapter נוסף למקרה שכרטיס רשת הזה ייפול. כרגע יש לנו כרטיס ניהול אחד. מה שיש עכשיו מחובר לכרטיס רשת הזה, ולמטה יש לנו עוד סוויץ' עם פיזיקל אדפטר נוסף, עם אפלינק נוסף, ואנחנו רוצים פה VM kernel נוסף. אני צריך את זה למקרה והסוויץ' הראשון ייפול, שתהיה לי אפשרות לנהל את ה-E6 שלי דרך הסוויץ' השני. המטרה זה לא להיות תלוי בסוויץ' אחד ובכרטיס רשת אחד. אז איך עושים את זה? אפשר ללחוץ Add Networking כאן ולבחור VM kernel network adapter ולהגיע לחלון הזה, לבחור לאיזה סוויץ' לשייך אותו, לעשות Next, לתת לו שם ואיזה סוג של פאקטים ירוץ עליו. אני בוחר Management, עושה Next, נותן לו כתובת IP 192.168.122 נניח 60, סאבנט מאסק 3 פעמים 255, נקסט ופיניש. הנה יש לנו שני כרטיסי רשת, אפשר לראות שהראשון מחובר לכרטיס פיזי הזה והשני מחובר לכרטיס אפלינק הזה. רק לא אהבתי את השם VM kernel, בוא ניתן לו שם גם Management Network 1 ו-Management Network 2. נעשה Edit ו-Management Network 1 וזה הולך להיות Management Network 2. יש לנו שני וילנים לניהול וכל אחד מחובר פיזית לאפלינג נפרד ולסוויץ' נפרד. וזאת ההמלצה.